בעוד כשלוש שנים ייסגר מתקן הכליאה המיתולוגי נווה תרצה שברמלה. כלא האנשים היחיד בישראל יכלס תחת קורת גג אחת רוצחות ועברייניות צווארון לבן. גם הסקסולוגית איריס בר-און נאלצה להעביר במקום 4 חודשים מחייה. איראי מרגליק שוחחה עם העל ימיה בכלא. כשאיריס בר-און שמעה על סגירתו של בית הסוהר נווה תרצה, היא הרגישה הקלה ואף ניצחון אישי. לא כל עבירה היא אכזרית. לא כל עבירה היא כזו שבאמת צריך להרוג את הנפש של הבן אדם? מאז שריצתה 4 חודשי מאסר על עבירות מס והכירה את המקום מבפנים, היא יחלה ליום שבו יעשה שינוי. הסגירה הזאת שסוגרים אותם הרבה שעות במהלך היום, מייצרת לחץ שלעיתים עלול להתבטא באלימות אחת כלפי השנייה. אתה לא יכול להיות בחדר של 20 מטר כל כך הרבה שעות. זה מאוד צפוף, מאוד קשה לנשים להיות יחד בחדר. יש חדר, יש מקלחת אחת ושירותים ביחד. עכשיו תראי לעצמך בבוקר קמות 4 או 6 נשים ביחד בו זמנית להיכנס לשירותים ולצאת ולעמוד לספירה. זה בלתי אפשרי כמעט. מדובר בבית הסוהר לנשים היחיד בארץ, הוא הוקם לפני 44 שנים, והוא מיועד על פי תקן ל-226 אסירות. אצל גברים את מוצאת באמת בתי סוהר הרבה יותר חדשים, הרבה יותר, ואצל נשים יש בית סוהר אחד. סיפרה לנו אסירה שהיא שמה פדים בתוך דלת, כדי שהדלת לא תתמוטט. הן שמות חולצות בתוך הדלתות, כדי שחתולים לא ייכנסו פנימה. אין שם פרטיות. אם את מתהפכת בלילה, זאת מעלייך, צורחת עלייך. אם היא מתהפכת, את צורחת אליה. כי אתם מחוברות בברזלים. סגירת המתקן ברמלה ובניית בית סוהר חדש ומודרני, שמקומו עדיין לא נבחר, אמורות לפתור את בעיית המיון של נשים בכניסה לכלא. החיפושים המאוד משפילים לנשים שהן עבירות צווארון לבן, שאנחנו, בגלל שאין להם אגפים מופרדים, אז מוצאים לנו את הכל ומחפשים אם לא העברנו סמים. זה משפיל ברמה שאי אפשר לדמיין ולתאר. מיון הוא א' ב' של מניעת פשיעה, כי אם את שמה אסירה ותיקה, אם אסירה צעירה, את בעצם בונה אולפנה ללימוד עבריינות. נקווה שבניית המקום החדש אכן תשפר את מצבן של האסירות. הרי בכל מקרה נראה שאף אחד לא יתגעגע לחוטלי בית הסוהר נווה תרצה. לשירות בתי הסוהר סרבו להתייחס לדברים.